שיראו את שתינו בבקשה. מה קורה? אז שוב פעם אנחנו... את מסתירה את המצלמה עם האצבע שלך המטומטמת. שוב אנחנו בסלפי של החיים. נו, קדימה, תסבירי מה עושים היום. טוב, אני חייבת להגיד, איליל, אני מדברת, תודה. אני חייבת להגיד שאני בן אדם מאוד לא טכנולוגי, מאוד מתנגדת לטכנולוגיה. איליל! ולאחרונה נאלצתי לקנות סמארטפון, היה לי נוקיה ישן. כינורות, תצאו כינורות. דברי, נו, בחיינית. סוף סוף עבר מהנוקיה. נכון, הוא התקלקל, ובגלל שהוא כל כך ישן, לא היה שום מקום שיתקן אותו בשבילי. את נורא מעצבנת אותי. נו, מה? צחוקים. ולצערי קניתי סמארטפון, ועכשיו איליל הולכת ללמד אותי להשתמש בו, לגלוש באינטרנט, גם דרך האתר של כחדש, כדי שאני אוכל לעשות את השופינג שלי גם מחוץ לבית. קיצור, די, בסדר. קיצור, אוקיי, האתר שלהם בזה, אייפון, הכי קל, תסתכלי. זה כמו שראינו בזה, המחשב, סבבה? אבל מה, במחשב העמוד הראשי לא מגיב. אבל רגע, חכי. יפה, תרדי. אוקיי. אותו איך דבר, כמו שראית, אותו דבר. בסוויפ, איך אומרים את זה? ככה עם האצבע. את מחליקה עם האצבע, מאמי. אומרים את זה סווייפ, איליל. בסדר, הנה, את רואה? 50 שקל, עדיין נשים לך. גדול. טניה, הבנו אין פה זה, אתה יודע, תפריט אפילו, את פשוט גוללת, זה הכי קל בשבילך בעולם. זה מאוד אינטואיטיבי. גם פה את לוחצת, את רואה, זה לא... ואיך אני חוזרת אחורה אם אני רוצה לצאת מהמידע? בצד, בשחור שיש לך ברקע, מאמי. תקשיבי, זה הכי קל, גם סבתא שלך יכולה להשתמש בזה, אמא שלך. סבתא שלי מתה. שלנו? אנחנו לא דודות. כאן איליל ותפרחת. בסלפי של הלייב. signing off.